אז מה קורה חברים, כאן רפאל הגבר בעוד סרטון של ברול סטארס, והיום אנחנו עם חברי הטוב נוריאל, ודרך אגב יש לו איזה 1500 גביעים עם מורטוס אלק. הוא בין האנשים הכי מטורפים בעולם. עם מורטוס הוא באמת מטורף, כל פעם נותן לו שמות אחרות למורטיס הזה. וואי נמאס לי, אני מפגר מטומטם. אוקיי, אז היום אנחנו הולכים לעשות 1 על 1 ואנחנו מתחילים בכדור בראולר. ואח שלי הוא מקום שני בארץ עם ניטה, תבדקו אפילו, כתוב עדיאל, ובהתחלה הם סימן של ארץ ישראל וגם בסוף. כן, עדיאל אח שלו באמת, כן, זה לא שקר, אנחנו לא משקרים, אנחנו לא שקרנים. אז המוד הראשון זה כדור בראולר, דרך אגב מי שלא שם לייק וסאב שישים. אז אנחנו משחקים שתינו עם מורטיס. אבל מורטיס. וסתכלו על זה סין תראו מטורף. בפינה יש כזה משהו, יש לי כזה כתום. לא. מה, עוד פעם לך אינטרנט? הנה עכשיו חזר לי. רגע, אני אחכה. תקלות באינטרנט, פשוט זה אצלי בבית פה. יאללה בוא. אני לא יודעת אפילו. עכשיו חזר. אין פה אינטרנט, רגע, בוא נחכה. רגע, יש אינטרנט? אינטרנט. אוקיי, יש, יופי. ממשיכים. אוף, איזה בסה, נו, מה, אלוהים. לא. לא. אין לי אינטרנט. אוי, מה אני עושה? לא, לא. אוף, איזה בסה. אני עכשיו אתה מ3, 1-0. 1-0. לא יודע אם נעשה טוב מ3, פשוט נעשה משחקים. 1-0 לנורי, בוא הפעם נעשה מוד אחר נראה לי. יש גם מודים שאני הכנתי, יש לי נוקאוט, שעוד. תעשה נוקאוט. אז עכשיו נוקה. הנה. 7 אלק. אוקיי, אז נסתכל תעמוד. אוקיי. נשים טייפר. הגיוני לפה. בוא נשים, לא, בוא נעשה את זה, לא יודע. שים פני. יש לי סקין מטורף אליה. איך קוראים למפת נוקאוט שלך? להמגלמג. לא יודע. איזה שם הגיוני? W מפה. ורואים שאתה ממש משקיע על המפות. תסתכל אבל תסכין. יואו. זה המכנית. זה סוג של מכנית. זה פני המכנית הזאת, לא יודע איך קוראים לה, שכחתי. זה סקין מהבת. אוקיי, אז אנחנו משחקים עם פני. אל תשאלו למה אני לא מראה את הדמות על 1000 שלי. כי אני ילד מבוגר. מבוגר. ברו קטן ממני בשנה. אני פגוע. איזה עקומה אני רגע. פגוע. יא מציק. לא, נפגעתי פרודיליה. הנה אתה? נוקאוט זה... יש פגוע. עוד פעם פגוע. אולטי. רגע, מה? הירייה השנייה שלה. אוף, מה זה החרא הזה? אין מצב שאני מפסיד גם עם פני, חבר'ה. אוי, לא. נו. יש. לא. לא. יש. יש עכשיו מפריע, בבקשה אלוהים. אני חייב להשוות. בוא נשים באמצע. וואי. יש... לא, למה אני קוטע? לא, הכל טוב. זה סתם נקטע לי שנייה.
אמא לי, יש את הפגוע. יאללה, בוא נהרוג את ה... איה. בוא נהרוג, ממש הרגת. לא, אני מת. די. תן לי למלות. לא, אוף. אני לא מאמין. עכשיו אני בוחר. יאללה, 2-0 לא, וואי, אני לא נותן דוגמה. אני בוחר את ניטה, ובא ללמוד שוד. יאללה, ניטה. וואי, אני גרוע עם כל הברולרים, זה לא פייר. אני עומד לפתור אותו כי אני נותן, אני עזבו, חוזר שנית. אוקיי, יאללה. 2-0 לך, עוד כמה סבבים יש לנו? אני אפילו לא יודע. מה זה החרא הזה? כן. מה זה המפה הזאת? זה המפה שהמצאתי. לא, אבל צריך קודם כל להרוג פעם אחת בשביל... נו. לא, זה לא פייר. מה באיזה עולם זה? נו. לא. יאללה, קדימה. נו, בבקשה. לא רוצה. אני חייב נקודה אחת. נו, בחייאת. לא, אל תיתן לי, מה זה אחר? נו, בבקשה, לא, נורי, אני לא אוהבת. אל תרצה אותי. לא, יש לך אולטי עכשיו, מה עשיתי? אחרי זה דוב מסריח, הוא אפילו לא בא אליי. מה זה הדוב הגרוע הזה? טוב, ניצחתי בכל מקרה. אתה מוכן? קראתי מפה לא טובה. הופה, אתה מוכן? לא. ייי! טוב, 2-1. טוב, אני כל כך מלא דליים. עכשיו אני שם את הדמות שלא תמיד את החיים. עכשיו תורי לבחור. מיסטר קרו, תורי לבחור. אוקיי, אז אני רוצה שתשים שלל עכשיו. שלל? יש לך מפה, את המפה בלי תירוצים. בכין. לא, אל תכין, אני לא יכול לקטוע. תשים את המפה בלי תירוצים. נו, בחייאת. רגע, מה אתה עושה? שלל. אני פשוט אשים את הכס. שמתי אני דקן שם רק שלל. נו, תכין, זהו. יופי. פה נשמע יאללה. את מי אתה עושה? שלל, שים את... דבר על גבר. גם גמבר וגם טומטם. שים את... אנג'לו. Oh, I won't bite, but I will buzz. אוקיי, איזה טעות, אני גרוע רצח עם אנג'לו. הכל טוב, גם אני רק 2,000 שם. יאללה. כמה? 2,900. רק 2,000... אלק, נורי, רד למטה. אני 191. איי. יש לי סקין יפה אליו. גם לי יש את הסקין הזה, אוקיי, אז בוא נתחיל 2-1, נורי לבינתיים פותח לי את הצורה, אבל... אם אתם נשמים לערוץ אתם מקבלים ממתק לאמא שלכם. אני מחייב אותה. Fabulous and fly. אוקיי, רגע, נכון, שכחתי להכין את העירייה. You're flirting with לא, אני מת. darling. המזל הרגע. אוקיי. דו. יש לך את העירייה הארוכה. זה 1-0 בינתיים. אוף, איזה באסה. אוף. More fabulous than אתה בוכה. fabulous and fly. אנחנו נראה מי יפגע. אתה תראה. נו מה, איך אני מחמיא? Buzz off, baby. אתה פוגע פשוט העירייה לא טובה. רגע, להטיל חיים. אימא'לה. מה? רגע, יש, אני מוביל, אני... יש. By you aesthetic. יש, אני אוהב את המשחק הזה. לא. יש.
אתה מודע לחיקוי. מה אתה פורח? בוא. די! קדימה, אני לוקח בו. כמה יש לו יותר חיים ממך? לא יודע, בטח גאדג'ט או משהו. או, לא יודע. לא! יש. נורי! איה! גם הוא אמר. יש! Breathe in the awesomeness. לא, למה קוראים לי בסדר? די. רק אל תהרוג אותי. אם אתה הורג אותי, נורי, אם אתה הורג אותי. Full struck. יש. די, אל תפחדתי. די, אני חייב, אתה רוצה. 7, 6, 5. די, איפה אתה? די, נראה לי אתה תהרוג אותי. יש! שתיים! עכשיו אני בוחר מות ואתה מת. למה? מי זה? אוקיי, 2. קרואו לא בא לי. בא לי קודם כל צ'וד, לא קרוא. ובא לי את ג'סי. ג'סי. המכני. יש לי גם את קרואו המכני. אוי, יאללה. יש לי הרבה מכנים. יש לי גם את דינמייקה המכני. אחד נשונא ג'סי הזאת. אני אוהב את ג'סי. בהצלחה לי. זה סבב מכריע? כן, אני מניח. לא, זה עד 4. עד 4? 2-2. יאללה, בסדר, עד 4. זאת הערכה האחרונה שלנו. מה? אוקיי. בוא אומר לך. אז זה סבב מכריע. סבב מכריע. יאללה. קדימה. חייב להספים את הכפתור של העירייה. אני מספים את הכפתור. מספים. אוי לא, נו. מה? נורי, יש פה ילדים. אוקיי. גם אני ילד, אל תחשוב. בוא, עכשיו אני אמשוך את הזמן. יש. יאללה ביי, נתראה בעוד כדורגל. אז חבר'ה, בקיצור, המנצח שלנו הוא אח שלכם הגדול, רפאל הגבר. אז נורי, יש לך מה להגיד על זה שהפסדת לנוב? אוקיי. אני רוצה טרייד ברובלוקס, השם שלי זה נוריאל המלך. אני מקווה שנהנתם מהסרטון, שימו לייק וסאב לערוץ של הבובו חמוד וגם לערוץ שלי. אז בקיצור, יאללה ביי.